לסמינר המחקר אה, האחרון של הסמסטר ושל השנה. אה, כולכם נמצאים תחת שלב מלחמה לא ברור, הרבה טילים שמגיעים לכל מקום בארץ. אה, בכל זאת רצינו לקיים את הפגישה היום, גם כדי קצת לחזור לשגרה וגם כדי שנוכל לקיים את הטקס של חלוקת פרס פונקשטיין, שזה פרס חשוב, ואנחנו רוצים לקיים את המסורת למרות התנאים הלא פשוטים. אני רואה שיוסי הצטרף, הוא יעזור לי בטקס חלוקת הפרס. אז קודם כל אני מקווה שכולכם אה, מרגישים טוב ובבריאות שלמה ובמצב נפשי תקין. מקווה שהיקירים שלכם לא נפגעו במטחי הטילים שהיו לנו, ושאתם שומרים על חוסן נפשי. אם יש לכם איזושהי בעיה ואם אתם מתמודדים עם משהו, אז לאן את אני אשמח הולכת, לשמוע. נעימה? נעימה. אוקיי. אז השנה החלטנו לחלק את פרס פונקשטיין לשני זוכים. שתי עבודות מצוינות ויוצאות דופן באיכותן. שני הזוכים של הפרס הם דוקטור מאיה רומן, שלאחרונה סיימה את הדוקטורט בהצלחה. ברכות מאיה על הפרס ועל הדוקטורט שאושר. זה מאוד מרגש לראות מישהו מסיים מסלול עם עבודה כזאת מצטיינת. והזוכה השני של פרס פונקשטיין זה אייל יאיר הכהן, שסיים עבודת מאסטר בחוג לפילוסופיה. אז ברכות אייל על זכייתך בפרס. ואנחנו, כמנהג המסורת, אנחנו נבקש מיוסי שייתן אה, קצת הצגה של פרס פונקשטיין, של פרופסור פונקשטיין, והקשר בין שתי העבודות שזכו, שבאיזשהו מובן מסוים מהדהדות כמה מהנושאים והגישות המחקר שהיו לפרופסור פונקשטיין, וזה לדעתי שתי בחירות מאוד ראויות. אז בבקשה, יוסי. תודה אורי, וברכות למאיה ולאייל על הזכייה המאוד ראויה. אה, מאיה, טוב לראות אותך בהזדמנות הזאת. אני מאוד מצטער שאנחנו לא מתראים פנים אל פנים כמו שקיווינו, שתכננו וקיווינו. ואייל, נעים להכיר. ואני שמח מהבחינה הזאת שהפרס השנה גם יוצא קצת מגבולות המכון ותלמידי ה-MA והדוקטורט של המכון, והוענק לאייל, בוגר התואר שני בחוג לפילוסופיה, בהנחייתו של נווה פרומר, שהתנצל שהוא לא יוכל להיכנס לפגישה. אבל נועה כאן, נועה נעמן צאודרר, פרופסור נועה נעמן צאודרר, ראשת החוג לפילוסופיה, ברוכה הבאה גם כן. אז אני לא אדבר הרבה, אני רוצה לתת את הבמה להרצאה ממש בנושא של הפרס. אייל ירצה לנו היום, מאיה תרצה בתחילת הסמסטר הבא, בתחילת השנה הבאה. אבל כן, אני אומר שקשה, אמנם אנחנו עם השנים קצת התנתקנו מהמחויבות הראשונית להעניק את הפרס לעבודות שנעשות, מחקרים שנעשים ממש בתחום,
שבו עסק עמוס פונקלשטיין, למרות שלא קשה להיכנס אל התחומים של עמוס, הנושאים שלו היו פרוסים על פני ההיסטוריה של המדע והפילוסופיה של המדע, משלהי העת העתיקה דרך ימי הביניים עד המהפכה המדעית ועד לנגיעות של מחשבה פילוסופית ופוליטית ומדעית גם במודרנה, כך שבסופו של דבר הדברים היו מאוד קרובים לליבו. אבל באמת אין לי שום ספק שאם הוא היה נוכח כאן השנה, הוא היה נהנה במיוחד. אני אומר רק, אני אזכיר לאלה שאולי פחות מכירים, עמוס פונקנשטיין היה מהדמויות המייסדות של המכון להיסטוריה ופילוסופיה של המדעים והרעיונות, על שם כהן, יחד עם יהודה אלקנה, הם ניהלו את המכון ביחד בשנים הראשונות. עד לפרישתו של יהודה ופטירתו של עמוס. והפרס שאני לא בדקתי לקראת היום, אולי שאול זוכר כמה שנים בדיוק אנחנו מעניקים את הפרס, אבל להערכתי בוודאי כ-20 שנה. ושנועד באמת לעודד את העשייה המחקרית הצעירה בתוך המכון, עם איזושהי מחווה לדמות שלו. ובאמת אני חושב שזו הזדמנות טובה להצביע על שני דגשים מאוד חשובים של העבודה של עמוס, שבוודאי קשורים לנושאי המחקר של מאיה ושל אייל. נושא אחד, אפרופו המחקר של מאיה על מסגרות נורמטיביות וקוגניטיביות של מחשבה, אנחנו יודעים שהיו כבר כאלה שהצביעו על כך שאולי יש איזושהי כמעט אסכולה שהתפתחה בעניין הזה בתוך מכון כהן, ועמוס פונקנשטיין היה בהחלט תרם תרומה מאוד חשובה להבנה של המקום של ההתפתחות של המחשבה האנושית בתוך המסגרות החברתיות והפוליטיות, כולל השאלות של הפולמיקה הבין-דתית, הבין-תרבותית, המעברים הבין-תרבותיים, כמו שהם באים לידי ביטוי בין המסגרות האלה. יש מאמר שעד היום הוא מאמר יסוד בתחום של הפולמיקה הבין-דתית של פונקלשטיין, על המפנה בוויכוח הדתי, הבין-דתי בימי הביניים. הדגש שם הוא על נצרות ויהדות, אבל האסלאם הוא לא פחות רלוונטי, ואני לא צריך להגיד לכם כמה השאלות האלה, שהן לכאורה שאלות, שוב, של העיסוק ההיסטוריוני המרוחק בימי הביניים, הן רלוונטיות היום, כשאנחנו בעיצומה של מלחמה אזורית ועל-אזורית, שהמניעים שלה הם מודרניים ופוליטיים לכל דבר ועניין, אבל הביטוי שלה הולך ונהיה יותר ויותר טעון במישור הדתי והתיאולוגי. כלומר, אם מישהו היה צריך תזכורת לנוכחות של תיאולוגיה פוליטית בחיינו, אני חושב שהשנים האחרונות מייתרות את זה לחלוטין. ומהבחינה הזאת, הרובד הזה של הוויכוח הבין-דתי שעמוס היטיב לעסוק בו בהקשר הימי ביניימי, אני מכיר את זה מקרוב, כי אני המשכתי ועסקתי בזה לא מעט. אני חושב שהוא רלוונטי יותר מאי פעם. ואפרופו העניין הזה של ההסתכלות לאחור ולפנים, אני חושב שזה גם מתקשר מאוד יפה לדברים של אייל, כי מאמר אחר מוכר לא פחות שפרסם עמוס נגע לאופן שבו עורמת ההיסטוריה ההגליאנית שואבת השראה מהקריאה של הגל בתרגום הלטיני של בוקסטורף, של מורה הנבוכים לרמב"ם, והנושא שהיה מאוד חביב עליו, באופן שבו תמות היסטוריות או היסטוריוזופיות של ימי הביניים מהדהדות הרחק אל תוך המודרנה, יואכים מפיורה ואחרים שהופכים להיות
שמתחלנים אל תוך החזון של הפרוגרס המודרני, מתוך התפיסות התיאולוגיות הימי ביניימיות, ולרמב"ם בחלק השלישי של מורה הנבוכים יש הרבה מה להגיד, במיוחד בכל הנושא של טעמי המצוות והתפתחות הנורמטיביות הדתית, דרך התהפוכות ההיסטוריות, והאופן שבו העורמה האלוהית מתגלה, והחוק הדתי המושלם מתגלה דרך התהפוכות האלה. אז אחד הדברים שאהבתי מאוד בתזה של אייל, זה האופן שבו היא באמת בוחנת, מסתכלת אל תוך המחשבה ההגלית, כדי למצוא שם יסודות לקריאה יותר חתרנית ויותר רדיקלית או ביקורתית של ההיסטוריה, ולא רק קריאה אימננטית שמחייבת את הקיים, מין קריאה פוזיטיבית שמחייבת את הקיים, אלא גם קריאה שמניחה יסודות לביקורת הקיים. ו... ומהבחינה הזאת אייל לוקח את זה, כמו שנשמע תכף, אני מניח, אל משבר האקלים והמחשבה האקולוגית והנושאים שאנחנו גם מכירים היטב. וגם כאן זה מאוד מאוד חשוב בשביל להראות עד כמה אפשר לתרגם את השאלות המופשטות האלה לממדים אקטואליים ורלוונטיים. אז אני חושב שאני אסיים כאן ונעבור לחלק העיקרי. בבקשה, אייל. אוקיי, אז תודה רבה. תודה יוסי ותודה אורי. אני שמח להיות כאן, אפילו אם זה רק בזום. קודם כל, רק שומעים אותי בסדר? כן. אוקיי. אז באמת תודה לחברי ועדת הפרס שבחרו וקראו, ותודה על ההזמנה לדבר איתכם הערב. התוכנית שלי היא להציג בקצרה את הטענה המרכזית וכמה נקודות עיקריות מהתזה שלי, שנקראת ביקורת הגליאנית ואתגר משבר האקלים, והיא נכתבה בהנחייתו של דוקטור נווה פרומר. אני אתחיל בכמה מילים על הגל. הגל הוא אחד מגדולי הפילוסופים המודרניים, הוא זכה לפופולריות עצומה עוד בחייו, והרצאות שלו באוניברסיטת ברלין מילאו עולמות. במקביל, הוא היה ונשאר שנוי במחלוקת. ההשפעה שלו מתבטאת גם בכך שלא מעט פילוסופים שבאו אחריו, בחרו להציג את הפילוסופיה שלהם כהגות שמנוגדת לפילוסופיה של הגל, משופנהאואר וקירקגור, ראסל, פוקו ולוינס. עכשיו, למרות שהגל הוא בעיניי ללא ספק פילוסוף מאוד חשוב ומשפיע, הוא מת ב-1831, אז כמובן שהוא לא ידע דבר וחצי דבר על משבר האקלים, שהוא המשבר הגלובלי הכי גדול בתקופה שלנו. עם זאת, אני סבור שהחיבור בין הגל ומשבר האקלים מתאפשר בין היתר על בסיס מה שאפשר לכנות המפנה ההיסטורי-חברתי של הגל. כלומר, הגישה שלו שהפילוסופיה לא עוסקת באיזה שהם מושגים מנותקים מהעולם, זה לא רעיונות מופשטים, טהורים או טרנסצנדנטיים, אלא רעיונות פילוסופיים, ובאופן מיוחד האידאה של החירות, מתגשמים בתוך העולם האימננטי ומתפתחים לאורך ההיסטוריה האנושית, בתוך הקשרים חברתיים קונקרטיים. ולמרות שלפי פרשנות מקובלת, הגל סבר כביכול שהוא כבר ניצב בסוף ההיסטוריה, אני מצטרף לשורה של הוגים ופרשנים עכשוויים שטוענים שהמפנה של הגל מאפשר לחשוב בכל דור ודור מחדש על האופנים שבהם מושגים הופכים להיות חלק מהעולם, ולא פחות חשוב מכך, לבקר כשלים במימוש של מושגים כמו האידאה של החירות בהווה שלנו. אז הטענה המרכזית שלי בתזה היא שהכישלון של האנושות להתמודד עם משבר האקלים, חרף הקונצנזוס המדעי בדבר המשבר, מבטא בעצם תצורות שונות של אי תבונה קולקטיבית, שזה מונח שאני מאמץ מרוברט פיפין, אחד הפרשנים העכשוויים החשובים של הגל,
שנועד לתאר מצבים שבהם יש פער בין התודעה העצמית והפעילות של אנשים פרטיקולריים לבין המוסדות שאליהם הם משתייכים בפועל. ואז באופן ספציפי, במקרה של משבר האקלים, אני טוען שכשלים בתיווך בין הידע המדעי של אודות משבר האקלים לבין פעולה אפקטיבית, צריך להבין אותו כאיזשהו פגם ביכולת לגבש סוכנות פעולה קולקטיבית אפקטיבית. אוקיי, אני אנסה עכשיו לשתף מסך, נראה, ואני אסתיר. אוקיי, רואים בסדר? אוקיי, אז התזה שלי כוללת בעצם שני מהלכים עיקריים. בחלק הראשון אני בוחן את המושג של ביקורת הגליאנית דרך כמה מושגי יסוד אצל הגל, בעיקר דרך ספר שלו שנקרא הפילוסופיה של המשפט, והמטרה, כמו שיוסי כבר הזכיר, זה להאיר את מה שאפשר לכנות המודוס הביקורתי נגטיבי של הגל. בחלק השני אני מיישם כלים מתוך הכיוון הביקורתי הנגטיבי, כדי להבחן מקרים של אי תבונה קולקטיבית עם ההתמודדות של משבר האקלים. אז בדקות הקרובות אני אדבר על מה זה ביקורת הגליאנית, מה המושגים היסודיים שלה, ולאחר מכן אני אדגים יישום שלה ביחס לנושא ספציפי שהוא ההכחשה האקטיבית של משבר האקלים. אז קודם כל אני אבהיר שהמונח ביקורת הגליאנית, אני משתמש בו כדי לתאר צורה של ביקורת נורמטיבית על תופעות פוליטיות וחברתיות, אבל אין למונח הזה משמעות מקובלת אחידה במחקר, ויש כמה מונחים מקבילים כמו הביקורת האימננטית של הגל או ביקורת של צורות חיים. לכן המתודולוגיה שלי היא לחלץ עקרונות שאני רואה אותם כמהותיים לסוג הביקורת שהגל עורך, וגם להתבסס על ביקורות קונקרטיות שלו, כבסיס לביקורת אודות סוגיות עכשוויות, בדגש על משבר האקלים. אז, למה זה לא עובר? אוקיי. אז כאמור, הנקודת התייחסות העיקרית שלי היא הספר המרכזי של הגל שעוסק באתיקה ובפילוסופיה פוליטית, שנקרא בקיצור הפילוסופיה של המשפט. הספר פורסם בהתחלה כטקסטבוק להרצאות של הגל בברלין, שהוא השתמש בהם בזמן שהוא נתן את ההרצאות, ובמהדורה מאוחרת יותר שיצאה לאחר שנתיים, העורך אדוארד גנץ הוא הוסיף לחלק מהסעיפים תוספות על בסיס הדברים שהגל אמר בהרצאות. אני מזכיר לכם את זה כי בתוספות האלה הרבה פעמים אפשר למצוא דוגמאות יותר קונקרטיות מאשר בסעיפים עצמם לביקורת ההגליאנית. עכשיו, בלי להתעכב על המשמעות המלאה של כותרת הספר, אני אציין שהמילה הגרמנית רכט, שמתורגמת לעברית משפט, נושאת עוד כמה משמעויות שצריך לקחת בחשבון ותחזיקו אותם בראש, כמו זכות, צדק, הצדקה ונכון, קצת כמו המילה right באנגלית. אוקיי? ודבר אחרון אני אגיד על הספר, שבדרך כלל מקובל להתייחס אליו כמעין בלופרינט למדינה מודרנית הצודקת והחופשית. בלי לשלול את זה, הקריאה שלי מדגישה את הביקורת הנגטיבית שבספר, כלומר, אני מדגיש שהגל לא מעוניין רק בהצדקה לאופן שבו החירות מתממשת במדינה המודרנית, אלא גם מציג ביקורת אודות כשלים בתופעות פוליטיות וחברתיות, שבהן אין אפשרות לממש חירות. אלא שגם לצורך הקריאה הנגטיבית, כדאי להתייחס לאופן שבו הגל עצמו מציג את הספר, ולמושגים היסודיים שהוא משתמש בהם. ולצורך זה אני רוצה לתת לכם טעימה קטנה, לא נעשה ממש קריאה מודרכת, מאיך שהגל עצמו מציג את הנושא של הספר. בסעיף הראשון של המבוא, הגל כותב, המושא של מדע המשפט הפילוסופי הוא אידאת המשפט, כלומר מושג המשפט והתממשותו. ואז הוא מאיר בהערה,
הפילוסופיה עוסקת באידאות, ולפיכך לא במה שנוהגים לכנות מושגים גרדא, ומראה שרק למושג ולא למה שלעיתים קרובות נקרא כך בפי האנשים ושאינו אלא קביעה מופשטת של השכל, יש ממשות, וליתר דיוק הוא נותן אותה לעצמו. אז דבר ראשון שצריך לשים אליו לב בקטע הדחוס הזה, שהגל מסביר שבאידאה באופן כללי הוא מתכוון לאיזשהו שילוב בין המושג לאופן שבו הוא מתממש. דהיינו, לאופן שבו המושג מתפתח בתוך העולם האימננטי. למעשה אפשר להגיד שהגל מבטא כאן בזעיר אנפין את המפנה הגדול שלו בתולדות הפילוסופיה. עד הגל, גם כשפילוסופים נתנו תשובות שונות לשאלה מהן אידאות, בהכללה גסה היה מקובל להתייחס אליהם בתור מושגים שהם מופשטים או נצחיים, או לכל הפחות כמושגים שתולדות ההתפתחות שלהם, כלומר האופן שבו הם התהוו, לא מהותי למושגים. אז בשביל לחדד את התפיסה הזאת, הרבה פעמים עוזר לעשות איזושהי השוואה בין הגל לקאנט. אצל קאנט למשל, אידאה היא תהיה המושג הכי מופשט והכי טהור, משהו שהוא לחלוטין טרנסצנדנטי ביחס לעולם התופעות, אפילו למי שמכיר יותר מ-12 הקטגוריות של השכל הטהור, כי אלו כשאנחנו עושים שיפוט קובע, הן נעשות קונקרטיות כשאנחנו מיישמים אותן על מושגי ניסיון. נכון שיש לי סיבה ותוצאה זה קטגוריה של השכל, אבל אם אני עושה איזשהו שיפוט קובע, מה שכאן תמיד אומר, השמש מחממת את האבן, אז זה נהיה קונקרטי. לעומת זאת, האידאה של החירות זה כבר מושג שחורג לחלוטין מההתניה של עולם הטבע, זה שייך לצד הנומינלי של התבונה, אבל מבחינתו יש לו תפקיד רגולטיבי, כלומר, בתור יצורים תבוניים, אנחנו מניחים לכל הפחות שיש לנו יכולת לפעול מכוח הרצון החופשי, ועל פי זה מכווינים את ההתנהגות המוסרית שלנו בהתאם לצו הקטגורי. זה קאנט, אוקיי? אצל הגל פחות או יותר התמונה הפוכה, כי האידאה היא לא המושג הכי מופשט, אלא היא המושג הכי קונקרטי. אידאה זה המושג שהופך בהדרגה להיות חלק מהעולם האימננטי. עכשיו, הביטוי הזה של הגל שהמושג נותן לעצמו ממשות, בנוסח קצת פחות מטאפיזי, אפשר להגיד שזה אומר שהמושג נתפס כחלק מהעולם האנושי, והוא מתפתח ללא תלות באיזשהו מקור חיצוני הטרונומי. במילים אחרות, הגל טוען שלרעיונות ומושגים שזוכים למעמד של אידאות, יש בסיס אובייקטיבי בעולם האנושי. במקרה של אידאת המשפט, זה יהיה באמצעות נורמות חברתיות, חוקים, גופי ציבור, בתי משפט, יחסים משפחתיים, יחסי מסחר ויחסים בינלאומיים. הגל מוסיף בתוספת שהאידאה של המשפט היא החירות. וכך הוא טוען שהחירות ממשית באה לידי ביטוי במשפט, בתיווך של מוסד משפטי או זכות שיש לה איזשהו תוקף אמיתי בעולם. כלומר, לא מספיק לחשוב את המושג הזה של חופש, לא מספיק לחשוב שאני חופשי, צריך להיות לזה ביטוי ממשי בעולם כדי שזה יהיה חופש בדרגה גבוהה. אז אני אתן איזה דוגמה טיפה פשטנית. אני עכשיו חופשי להשתמש במחשב שלי כי זה הקניין שלי. אבל זה לא סתם מחשבה, יש לזה תוקף בפועל בגלל שאנשים אחרים מכירים בזה שזה המחשב שלי, ואם מישהו לא יכיר בזכות שלי ויחליט לגנוב אותו, אז הוא יישפט בבית משפט ואני אקבל פיצוי. לפיכך, הרעיון הוא שהאידאה של המשפט היא האופן שבו חירות מתגלמת בעולם, בתיווך של זכויות וחובות ובאמצעות מוסדות פוליטיים וחברתיים. ובשביל להבין את אידאת המשפט או אידאת החירות כפי שהיא מתממשת בעולם, הגל עומד על קשר שהוא מהותי בעיניו בין תבונה וממשות. הרעיון הזה מנוסח בממרה מאוד מפורסמת שלו, שבספרות הפרשנית מכונה המשפט הקבוע.
המשפט הכפול, שיש לו כמה נוסחים, אבל בנוסח של ההקדמה של הפילוסופיה של המשפט, הוא הולך כך: מה שהוא תבוני הוא ממשי, ומה שהוא ממשי הוא תבוני. המשפט הזה יצר הרבה בלבול, הגל בעצמו מתייחס לזה, ומאוחר יותר אפילו הוא סולף על ידי אנשים שונים כמו קרל פופר, ובחברה הפתוחה ואויביה הוא מצטט אותו באופן שגוי, ואז הוא מפרש כאילו הגל חשב שעצם קיומה של מציאות כלשהי הופך אותה לתבונית, ולכן כביכול הגל הוא פרוטו-פשיסט שהצדיק את השלטון הקיים ואת הרסטורציה בפרוסיה. עכשיו, זה מאוד רחוק מהאמת, מהרבה בחינות שלא ניכנס אליהם עכשיו. מה שלי חשוב להדגיש, שהמשפט הכפול הוא בעיקר טריגר. זה נועד למי שלא מכיר עדיין את הפילוסופיה של הגל, להצביע על הקשר המהותי בין תבונה וממשות, שמהותי גם לביקורת הנורמטיבית שלו. אלא שהקשר הזה יכול להתבטא, אפשר להבין אותו רק על רקע החלוקה המושגית שהגל עורך בין דרגות שונות של הוויה, ובעזרת ההבחנה שלו בין סוגים של חשיבה. בתזה אני מקדיש לזה הרבה, אבל עכשיו רק על קצה המזלג, ובלי להיכנס לכל הרשת המושגית של הגל, אני אבהיר שעבור הגל ממשות היא קטגוריה מיוחדת של הוויה, שנבדלת מסתם מציאות. Okay? ממשות תהיה הביטוי הגבוה ביותר במדרג של מה שמתקיים בעולם, יותר מקטגוריות כמו הוויה כשלעצמה, התהוות, קיום וכדומה. דרך אחרת להגיד את זה היא שדבר שהווה באופן ממשי הוא מה שמממש את המהות שלו באופן מלא ושלם. קצת כמו שאנחנו אומרים, זה ממש זה. הגל משתמש הרבה פעמים באנלוגיה שהוא לוקח מאריסטו של עץ, אלון ובלוט. אלון מפותח, אנחנו חושבים שהוא הדבר הממשי, ולעומת זה הבלוט הוא קיים, אבל זה עדיין לא זה, זה עדיין רק איזשהו פוטנציאל. והגל גם ממחיש מה זה ממשות על דרך השלילה. מה שאינו ממשי מתקיים מתקיים רק באופן חלקי וארעי. יש לו כמה דוגמאות מורבידיות, אחת מהן היא של יד שנגדעה מגוף, יד שהיא יד גדועה, אנחנו אמנם רואים אותה והיא קיימת בעולם, אבל היא כבר לא מממשת את המהות שלה, נכון? היא לא יכולה לנוע ולשמש את האורגניזם שהיא הייתה מחוברת אליו, ולכן היא קיימת רק באופן חלקי, אבל לא מגיעה לדרגה הזאת של ממשות. העיקרון המנחה מבחינת הגל הוא שבהוויה שהיא כן ממשית, מתקיים תיווך הדדי בין משהו כללי, נגיד הגוף, למרכיבים הפרטיקולריים שלו כמו היד. בניסוח ההגליאני הכבד, ממשות היא תמיד אחדות של כלליות ופרטיקולריות, התפרטות של הכלליות לפרטיקולריות. פרטיקולריות זו מופיעה אמנם כעצמאית, אבל האמיתו של דבר היא נישאת בידי השלם ומוכלת. בהיעדר אחדות כזאת, שום דבר אינו ממשי, גם אם אנו רשאים להניח שהוא קיים. מדינה גרועה היא מדינה קיימת ותו לא. גם גוף חולה קיים, אבל אין לו ממשות אמיתית. יד גדועה עדיין נראית כמו יד והיא קיימת, אבל היא איננה ממשית. וסוג החשיבה שלפי הגל הוא זה שמאפשר לנו לתפוס דברים כממשיים, הוא החשיבה שהוא מכנה תבונית, ומבחין אותה מתפיסה שהוא מכנה באופן כללי מופשטת. תפיסה מופשטת תהיה צורת חשיבה שבה מתייחסים למרכיבים רק במבודד, במנותק, ומה שחשוב עבורנו כרגע הוא שהחשיבה שהגל קורא לה תבונית היא כזו שבה אנחנו תופסים ויכולים להצדיק את הזיקה ההדדית בין דברים פרטיקולריים למכלול. ובזו על רגל אחת הסיבה שתבונה וממשות הולכים ביחד. התבונה היא צורת החשיבה שבה אנחנו תופסים הוויה בתור משהו ממשי, וממשות היא מציאות שניתן לתת לה הצדקה תבונית להעניק הסבר לקשר בין המרכיבים שלה למכלול.
אפשר לסכם את האוריינטציה של הביקורת ההגליאנית כהתגברות על תפיסה מופשטת. משמע שאנחנו מבינים דרך הביקורת איך דברים שנראים לנו אינדיבידואליים, כלומר מופשטים ומנותקים זה מזה, למעשה מתקיימים בזיקה למשהו שלם וכללי יותר, וגם להפך, לתפוס שדברים כלליים הם לא טהורים ומופשטים, אלא בהכרח מובנים דרך היחסים הפרטיקולריים בתוכם. מה שמעניין אותנו מהפרספקטיבה של ביקורת הגליאנית, שהגל כולל כאן בדוגמאות השליליות גם מדינה גרועה. כלומר, לקבוע שמדינה היא גרועה, יהיה להגיד שהיא לא ממשית ולא תבונית, כי יש פגם בזיקה ההדדית בין המדינה כשלם כללי, לבין המרכיבים הפרטיקולריים שלה. רק שתי רגע. אוקיי. הבסיס של הגל כדי להציג איזושהי ביקורת כזו, הוא המודל הנורמטיבי שהוא מכנה החיים האתיים. רק אגיד במילה שהחיים האתיים זה גם החלק השלישי בתוך הפילוסופיה של המשפט, ובתוך השיטה הכללית שלו, כל התחום של הפילוסופיה של המשפט שייך למה שהוא מכנה הרוח האובייקטיבי. לא ניכנס לזה, זה הערת אגב. אוקיי, אז מה זה החיים האתיים? החיים האתיים זה השם שהגל נותן למארג שבו מתקיים תיווך הדדי בין אנשים פרטיקולריים לבין מוסדות חברתיים. המילה הזאת נגזרת מזיטן, המילה בגרמנית היא זיטליכקייט, וזיטן זה אפשר לתרגם כנוהגים או נורמות, כשהרעיון הוא שתפיסות נורמטיביות שלנו והאופנים שבהם אנחנו פועלים בהכרח מעוגנים במוסדות חברתיים קונקרטיים. הגל מתייחס לשלוש ספרות כלליות של יחסים בין אישיים בתוך המשפחה, בחברה האזרחית והמדינה. לא נפרט על כל אחת עכשיו, אבל מה שחשוב עבורנו, שהמודל הזה בעצם מאפשר התייחסות מיוחדת לרעיון של סוכן מוסרי, כמי שבהכרח פועל בתוך הקשרי חיים קונקרטיים, וזה שינוי מתפיסה רווחת בפילוסופיה של המוסר, שבדרך כלל תתייחס לסוכן המוסרי כסובייקט שמקבל החלטות רק באופן אינדיבידואלי. שוב, בהשוואה קצרה לקאנט, קאנט טוען שבני אדם הם אזרחים של שתי ממלכות, ממלכת הטבע וממלכת החירות. בממלכת הטבע אנחנו כפופים לחוקי הטבע ולצרכים הטבעיים שלנו כמו שאר בעלי החיים, אבל בתור יש תבוני, האדם הוא סוכן מוסרי שיכול להכריע איך לפעול, כפי שכל סוכן מוסרי במצבו היה פועל, ומבחינת קאנט היכולת הזאת היא כל כך אוניברסלית, שהעיקרון הזה כנראה תקף גם לגבי ישים תבוניים בפלנטות אחרות. תשובה של הגל לקאנט, קאנט, אתה מדבר בצורה מופשטת מדי. כי הגל לא רוצה להניח שקיימת איזושהי ממלכת תכליות אוניברסלית שמנותקת מהעולם, ושהיא המודל שלעומתו ראוי לפעול. אצל הגל, הסוכן המוסרי בוחן את הפעולות שלו ביחס להקשרים הקונקרטיים שבהם הוא חי. כלומר, לא מספיק להגיד שאנחנו יצורים תבוניים, אלא נדרש מאיתנו להצדיק את המעשים שלנו כפרטים שפועלים בספירה אתית מסוימת. עכשיו, בחיים האתיים, העניין הוא לא רק שאנשים פרטיקולריים שוקלים את המעשים שלהם ביחס למוסדות אוניברסליים, אלא גם איך המוסדות מתייחסים לאנשים הפרטיקולריים. בעצם מדובר כאן, דרך אחרת לנסח את זה, ביכולת לפתח תודעה משותפת או סוכנות קולקטיבית, מה שהגל בשפה שלו קורא לו רוח אובייקטיבי. כלומר, מה שחשוב לי להבהיר לכם, שבחיים האתיים יש תלות הדדית בין האופן שבו בני אדם תופסים את עצמם כשייכים למוסד אתי, והאופן שבו המוסד האתי פועל ביחס לאנשים הפרטיקולריים. אני ניסיתי להציג את הדינמיקה הזאת בצורה יותר גרפית, אני מקווה שזה לא יהיה פשטני מדי. אז
אם יש לנו איזשהו מודל של מוסר יותר מופשט, אנחנו חושבים על יחסים בין שני אנשים, שני אינדיבידואלים, אז הם יתפסו כאילו כל אחד מהם הוא יחידה אטומית שעומדת בפני עצמה, וזה אמור להיות מהותי למוסר. כלומר, אם אני קנטיאני או ג'ון רולסיאני, אני רוצה להגיד שראוי שכל אדם יגיע להכרעה מוסרית באופן אוניברסלי. לעומת זאת, המודל של הגל אומר שכל שיקול מוסרי, כל דיון בזכויות וחובות וחירויות פוליטיות, תמיד תלוי במארג יחסים ובצורות חיים מסוימות. לדוגמה, אני מנסה לעשות את זה יותר קונקרטי, במערכת יחסים במשפחה בין אמא לבן שלה, אנחנו כבר לא מדמיינים שני אינדיבידואלים נפרדים, אלא כל אחד חושב על עצמו כפרטיקולר, אבל גם ביחס לשאר בני המשפחה. כלומר, האמא תדאג שהבן שלה יזכה לחינוך, והבן דואג לזכות של אמא שלו לכבוד. במילים אחרות, ההצדקה של הפעולות היא ביחס לספירה המשותפת. אבל כמובן שאין רק משפחה אחת בעולם, והמשפחה הזאת מתקיימת בתוך איזושהי חברה מסוימת, ואז יכול להיות שנוצרות עוד זיקות, למשל שהבן מהמשפחה הראשונה הוא תלמיד בכיתה של האבא במשפחה השנייה, ואז יש לנו מערכות שונות של חובות וזכויות ביניהם, אלא שהסיבוך, שאנחנו מכירים אותו מהחיים האמיתיים, הוא שאנחנו לא שייכים רק לספירה אחת, אלא לכמה ספירות במקביל. ולכן, הרבה פעמים יש לנו קונפליקטים והתנגשויות, ואם אנחנו לא מצליחים לפתור אותם, מדובר במה שאני מכנה אי תבונה קולקטיבית. עכשיו, אני אתן דוגמה של הגל. הגל מתייחס למקרים שבהם הורים מסרבים לשלוח את הילדים שלהם לבית ספר, ובאופן מפתיע גם להורים שלא רוצים לחסן אותם לאבעבועות שחורות, כשהטענה היא שלהורים יש זכות להחליט בנוגע לחינוך של הילדים שלהם, בלי שיתערבו להם בחופש הבחירה. בלי לקרוא את זה, אני אגיד שבתוספת, הגל טוען שאומנם קשה למתוח גבול ברור בין הזכויות של ההורים ובין הזכויות של החברה, אבל במקרים כאלה, זכות הבחירה של ההורים להחליט על חינוך או חיסון הילדים היא לא רלוונטית, כי הזכות של החברה גוברת, ויש לה את הזכות לדאוג שהחברים בה יהיו מחונכים, וכמובן למנוע תמותה משאר הילדים. אז הנקודה היא שחוסר היכולת לתפוס את הדינמיקה הזאת בתקופה של הגל, כמו בהרבה מקרים בימינו, זה בעצם אפשר לכנות אותו אי תבונה קולקטיבית, כי, אוקיי? עכשיו, מה שחשוב לי זה לא הפרטים הספציפיים של הדוגמה, אלא סוג הדיון שהגל מציג כאן, אוקיי? אנחנו שוקלים איזה זכות או איזה חירות משפטית היא הרלוונטית במקרה מסוים, וזה מודל שמנוגד, נגיד, לתפיסה הליברטריאנית או הליברלית הקיצונית, שמנסה להצדיק אפריורית את הזכות לא לחסן ילדים, עם טענות כמו הילד שלי, הבחירה שלי, אבל בפועל מתעלמת מהספירה של החברה ומהמוסדות שקיימים בה, כאילו שההורים הם מעין אינדיבידואלים אטומיים שפועלים בחלל ריק. הנקודה שאני מנסה לחדד היא שלא מדובר רק בחוסר רציונליות של סוכן מוסרי בודד, אלא בחוסר יכולת של כלל האנשים הפרטיקולריים בחברה לשקול את המעשים שלהם ביחס למוסד האתי הכללי, וגם להפך תמיד יש איזה פגם בהתנהלות של המוסד הכללי שלא תופס באיזה מובן הפרטיקולרים משתייכים אליו. ומבחינת הגל, חיים אתיים שהם כן ממשיים וכן תבוניים, זה עוד משהו שחשוב לחדד, זה לא יהיה ציות עיוור לממסד מצד אחד, ולא אידיאל ריק שלעומתו אני בוחן את החיים שלי. הכוח או התוקף של הביקורת הנורמטיבית נובע מההכרה ההדדית של הפרט, בין ההכרה ההדדית של הפרט והמוסדות בסוג המארג שביניהם. אז רק בשביל לחדד את הנקודה הזאת, הכרה הדדית בין הפרט והמוסד הקולקטיבי
תלוי במה שהגל לוכד עם המילה הגרמנית בילדונג, ובחיבור קצר שלו שנקרא מי חושב מופשט, הוא טוען שמי שחושב מופשט הוא האדם שאינו מחונך, לא האדם המשכיל. מילת מפתח שהולכת לאיבוד בתרגום לעברית בלית ברירה היא בילדונג, כן? שבילדונג זה גם חינוך והשכלה, אבל זה גם עיצוב צורה ותרבות, ודרך המילה הזאת הגל תופס שהתיווך של החינוך והתרבות האנושית, ואפשר להוסיף על זה את המוסדות של החיים האתיים, הוא זה שמאפשר לאנושות ולבני אדם לתפוס את העולם בצורה תבונית וממשית יותר. בתזה אני מציג גם כמה דוגמאות של אי תבונה שעולות בניתוחים של הגל לטרגדיות של אנטיגונה והמלט, אבל לא ניכנס לזה עכשיו מפאת הזמן. ומה שאני רוצה לעשות עכשיו זה מתוך החלק השני של התזה שעוסק במשבר האקלים, אני רוצה להדגים בקצרה למה אני טוען שאתגר משבר האקלים הוא בהרבה מקרים ביטוי של אי תבונה קולקטיבית, כלומר שחלק ניכר מכישלון ההתמודדות עם המשבר קשור בתפיסות מופשטות ולא מספיק תבוניות של חופש, וזה עולה בגלל פער בין התפיסות והפעולות של אנשים פרטיקולריים לבין המוסדות החברתיים והפוליטיים. ואחת הבעיות המרכזיות היא ההכחשה האקטיבית של משבר האקלים. באופן ספציפי, אני טוען שהרבה מההתנהלות ומהרטוריקה של מכחישי האקלים האקטיביים עושה שימוש בתפיסות של חירות שכאילו מנתקות את האנשים מהמוסדות של החיים האלה. אז בפורום הזה אני מניח שאני לא צריך לדבר בהרחבה על משבר האקלים או להוכיח שהוא מתרחש. הגרף שאני משתמש בו עכשיו הוא נקרא פסי התחממות, והוא מציג את הטמפרטורה העולמית הממוצעת בכל שנה, כשכל פס מייצג שנה מאז 1850. ואז רואים בבירור את מגמת ההתחממות לאורך זמן, והרציונל מאחורי הגרף הזה זה שזו הדרך המינימלית ביותר להציג נתונים מדעיים, ככה שגם הקהל הרחב יכול לתפוס את זה. זו הגרסה היותר מפורטת, ומי שלא מכיר, באתר של פסי התחממות אפשר לבדוק כל מדינה בעצם מה המצב שלה, זה של ישראל. ואני מזכיר את העניין הזה כדי להנגיד את זה לדוגמה אקטואלית מהזמן האחרון, כשמרבית התקשורת הפופולרית סקרה את השריפות הקיצוניות, את גלי השריפות בערי ירושלים, לא נעשה הקשר ברור לסיכוני האקלים ולהתגברות של מזג אוויר קיצוני, ובמקום זאת גם בתקשורת, גם במרבית התקשורת המיינסטרימית וגם בקרב חברי ממשלה הפיצו תיאוריות על קונספירציה שכאילו הגורם הוא, תיאוריות קונספירציה כאילו הגורם הוא הצתות יזומות, שזה כמובן לא יתרחש. עכשיו האנקדוטה הזאת, אני מזכיר אותה כדי לדבר על הנושא הכללי של איך אפשר להסביר את הפער בין הידע המדעי לתפיסה שלו בציבור הרחב. יש מחקר שאני מניח שחלקכם מכירים של חוקרת האקלים וההיסטוריונית של המדע נעמי אורסקס, והיא הראתה כבר ב-2004 שיש קונצנזוס מדעי חד משמעי בנוגע להשפעה של האדם על ההתחממות. המתודה שלה הייתה לקחת קרוב ל1,000 מאמרים אקדמיים, והיא ראתה שבעצם אף אחד מהם לא מספק נתונים שמפריכים את ההשפעה של האדם על ההתחממות. וכמה שנים לאחר מכן היא בחנה איך בכל זאת יש את הפער הזה שבציבור נדמה שאין איזה ודאות לגבי ההתחממות, ובתקשורת העמדה של הכחשת אקלים
מצטיירת כעמדה לגיטימית. אז טענה מרכזית שלה בספר שנקרא סוחרי הספק, שהיא כתבה עם אריק קונווי, היא שבעצם מבחינה היסטורית, בעלי אינטרס כלכלי בעיקר מתאגידים מזהמים, השתמשו באסטרטגיה של תעמולה של חברות הטבק, גם במקרה של משבר האקלים, כדי לייצר ספק כוזב בנוגע למשבר. הטכניקה המרכזית שלהם הייתה להפיץ דוחות פסבדו-מדעיים, שנטען בהם שקיים ספק עדיין בנוגע למשבר, אלא שהדוחות האלה מצד אחד אמנם היו חתומים על ידי מדענים, אבל א', לא מתחומים שהם רלוונטיים למחקר האקלים, וזה בעצם לא דוחות שעומדים באיזשהו סטנדרט מדעי רלוונטי, לא ביקורת עמיתים, לא סיפקו ממצאים מדעיים, אלא רק אמרו עדיין יש ספק. ועל בסיס הדוחות האלה גם אותם מדענים התראיינו לתקשורת, גם לוביסטים של חברות הנפט, והרטוריקה שלהם היא להגיד, בגלל שעדיין יש ספק, כל איזושהי מדיניות אקולוגית זה בעצם פגיעה בחירות הפרט. והטענה שלי היא דרך רגע להגיד שמה שעומד בבסיס כאן הוא אי תבונה קולקטיבית בכמה וכמה מישורים, שמאפשרים את הניתוק הזה בין הקונצנזוס המדעי האמיתי לדעת הקהל. אחד הגורמים שגם אורסקס וקונווי מציינים הוא שההפצה של הספק מתאפשרת בגלל שבתקשורת הפולרית השתרשה איזושהי נורמה של איזון פורמלי בין כל שתי עמדות שהן, כלומר בלי להתחשב בתוכן או במוסד שמעניק סמכות לדעה. אני כרגע לא אעבור על הדוגמאות, אנחנו כמובן מכירים את זה גם בהקשרים אחרים בתקשורת הישראלית, כן, וכן עם הצורך הזה תמיד לשמור על איזון בין שתי כביכול דעות, אלא שבמקרה של משבר האקלים הפער הזה הוא זועק במיוחד כי צד אחד הוא דעה מדעית מתוקפת והצד השני הוא פשוט תעמולה שקרית. וכאן, ובזה אני אסיים, אגל כבר בזמנו עומד על החוסר תבונה שבסוג כזה של תקשורת, כשהוא טוען שבדעת הקהל ובתקשורת ההמונים כבר בתקופתו יש תפיסה מופשטת מדי של חופש ביטוי, והוא מנסח את זה כך: להגדיר את חופש העיתונות בתור החופש לומר ולכתוב מה שרוצים, הרי זה מקביל להגדרה של החירות בכלל, כחופש לעשות מה שרוצים. דיבורים כאלה הם תוצאה של חשיבה בלתי מחונכת, בלי בילדונג, בילדתם, גסה ושטחית. אין לך נושא שהפורמליזם כה עקשן וכה בלתי מתפשר בנוגע אליו כמו הנושא הזה. אז לסיום, מה שאני קיוויתי להציג זה איזושהי טעימה מאיך המודל של ביקורת הגליאני רלוונטי לדיון בקשיים של התמודדות עם משבר האקלים. אני אזכיר שבפרק האחרון בתזה שלי אני טוען שבעצם צריך ללכת צעד נוסף מעבר להגל, ולבחון איך ניתן לכונן מוסדות גלובליים שמבוססים על תפיסה שהיא תבונית אבל גם אקולוגית יותר של חירות. כלומר, זה יהיה מוסדות שבהם החיים האתיים כבר יתרחבו מעבר לספירה האחרונה מבחינת הגל, שהיא המדינה הריבונית. ואני עוד אגיד לסיום שבעצם עוד בסיס לטענה הזאת זה שמשבר האקלים הוא במידה רבה משבר של חירות, כן? כי הוא מערער את התפיסה האנתרופוצנטרית המקובלת שהאדם נועד לרדות בטבע ככל העולה על רוחו, ואז יש לפעמים מגמות אקולוגיות שאומרות ולכן צריך לשלול לחלוטין את הרעיון הזה של סוכן כחופשי לבחור את מה שהוא רוצה, והטענה שלי היא שזה יהיה פתרון קיצוני מדי. הפתרון צריך להיות איזשהו שילוב
שבו אנחנו מייצרים סוכן פעולה תבוני קולקטיבי שמעוגן במוסדות ממשיים, וזאת דרך גם להגיד שהבעיה של משבר האקלים היא לא לחשוב על זה שמי שגורם אותה הוא האדם באופן כללי ומופשט, אלא איך בני אדם שונים במערכות פוליטיות וחברתיות שמובחנות זו מזו גורמים למשבר, וגם מהם הדרכים שבהם אנחנו יכולים למנוע את ההמשך של ההידרדרות. זה הכל. מחיאות כפיים שקטות. מה שאנחנו נעשה, אני אנסה לעשות, נראה אם אני אצליח לראות מי רוצה לשאול שאלה, אבל אני אנסה לקיים דיון, ומי שרוצה לשאול, אולי, אני לא זוכר כבר, הרבה זמן לא השתמשתי באופן הזה בזום, אבל אם שרוצה לשאול, אז יכול להרים את היד. למשל, שאול עכשיו הרים את היד בשביל לשאול שאלה. ואיפה אתה, שאול? טוב, תודה. אוקיי, שאול, קדימה. רציתי, השאלה שלי, שמעתי? כן. אז בעצם אני מנסה להגיע למסקנות שלך, או לפני המסקנות ממש, של החיבור שלך בין הגל לבין הבעיות של משבר האקלים, שזה הנקודה שנראית לי מעניינת. והשאלה שלי היא, עד כמה המסקנות שלך שונות בין ללכת דרך הגל והתבונה הקולקטיבית שלו, או חוסר תבונה הקולקטיבי בצורה הפוכה, לאם אני תופס מחשבה ליברלית מורחבת, שאומרת כן אני צריך לדאוג ליחידים, אבל מכיוון שהרבה מאוד יחידים נפגעים ממשבר האקלים, אז כל שאר היחידים הם כן צריכים לטפל בזה כדי לא לפגוע בהרבה יחידים. זו גישה פילוסופית לכיוון אחר, שמן הסתם אתה מכיר, אז תוכל קצת יותר לחדד איך אתה שונה מהתפיסה הזאת. אוקיי. אם אני מבין אותך נכון, אז הסוג הזה של הרחבה של התפיסה הליברלית הקיצונית, הוא עדיין מניח שחופש הוא בבסיסו לא להגביל ולא לכפות דברים על היחיד האינדיבידואלי, אבל אני מבין שבהקשרים מסוימים, בשביל האינטרס שלי כאינדיבידואל מנותק מאחרים, אני צריך להתחשב באחרים. מה שהגל יגיד, ולא נכנסתי לזה מקוצר הזמן, זה שהתמונה הזאת לא עובדת כשאנחנו חושבים למשל על מה ההצדקה שמישהו אומר, אני יוצא עכשיו להגן על המדינה שלי. כלומר, אם אני עכשיו פועל כשהמדינה שלי בסכנה, ויש איזשהו איום קיומי על החיים שלי, אז התפיסה הליברלית שמה שחשוב הוא רק הזכות שלי לחיים, לא תצדיק למה מישהו יהיה מוכן להקריב את החיים שלו במקרה הקיצוני, או לפחות נגיד לצאת כל שבת עם שלט להפגנה. מה שהגל אומר, שבעצם אנחנו כבר לא חושבים איך אנחנו פועלים כאינדיבידואלים, אלא מצדיקים את עצמנו ביחס למדינה שאנחנו רוצים שהיא תהיה חופשית, ואז זה עלול להישמע לאנשים כמו ראסל, שבעצם הגל אומר לנו, אז לכן אתם חייבים לציית באופן עיוור לסמכות, וחופש זה רק להצדיע לשוטר. אז התשובה שלי היא שלא, כי יש כאן את הדינמיקה ההדדית הזאת, שגם המדינה חייבת להיות תבונית ולהכיר בי בחזרה ובזכויות שלי עם מתחים מסוימים, כן? אצל הגל יש קונפליקטים שלאו דווקא נפתרים עד הסוף, אבל זה הכיוון. מקווה
עניתי או ש... יוסי? אה, אז קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה אייל, אני חושב שגם העברת את זה בצורה מעניינת וגם אני חושב שעבודות מהסוג הזה שמנסות לקחת את הפילוסופיה ולהיות נטועות בתוכה, אבל מצד שני גם כן לשלוח איזושהי יד אל מעבר לתחום הספציפי הזה של פילוסופיה, עבודות מהסוג הזה בעיניי מה שהופך את מה שאנחנו עושים לחשוב, אפשר לומר, ולא רק אקטואלי. אה, והשאלה שלי בנוגע להצעה הפוזיטיבית בתזה שלך, אם אני מבין נכון, אתה מדבר על זה שמוסדות צריכים לפעול בצורה שהיא לא רק מופשטת, כלומר הזכרת את חופש העיתונות המופשט כמשהו שאתה מנסה להציע, נאמר, לא אלטרנטיבה. אתה יכול להבין למה אני נתפס לחופש העיתונות. אז באיזה צורה אתה יכול להציע שלמשל עיתונות או מוסד אחר שתבחר יפעל בצורה כזאת שכן תבטא יחס אחר כלפי משבר האקלים? והאם יש בזה אלטרנטיבה כלשהי לאיך עיתונאי נאמר צריך לפעול, כי עיתונאי אתה כן רוצה לבטא יותר מעמדה אחת, וגם לשאת את המקום הזה של הספקנות, הבריאה, להגיד כן יש משבר אקלים אבל אולי מגזימים, זאת אומרת איך אפשר ליישם את זה? כן, תודה. אמ, אני חושב שהכיוון ליישם את זה זה לא לפחד מהמחשבה שלא לכל דעה יש את אותו משקל בתקשורת באופן פורמלי ריק. זה בסדר שאנשים יביעו את הדעה שלהם ואת המחשבות שלהם, אבל לא להכל יש את אותו תוקף. והדרך להימנע מזה זה עצם זה שאתה לא יוצר את המשוואות המלאכותיות האלה, שבהן אתה בכל עמדה שהיא אומר, אני חייב לשים את הצד השני. כלומר, אנחנו לא נגיד, אה, אם זה בגזענות, נדבר על גזענות ועכשיו נביא נאצי שמסביר לנו למה הדעה שלו צודקת, נכון? כי על גזענות יש לנו אינטואיציה, אני מקווה לחלקנו, שזאת לא דעה. עכשיו, רק בתור איזושהי אנקדוטה, יש חוקר ויטקנשטיין חשוב, שהוא גם פעיל אקלים שקוראים לו רופרט ריד, שהוא אמר שנמאס לו, נמאס לו מהמודל הזה של להביא תמיד קיצוניים משני הצדדים, והוא עשה על זה ציטוט, הוא עשה על זה ציוץ בטוויטר, שהוא אמר שהוא לא מוכן יותר להגיע לפאנלים כאלה, וזה יצר תעודה כזאת גדולה שה-BBC הודו בעצם שההתנהלות שלהם, הוא בריטי, אז התראיין ב-BBC, והם הודו בעצם שההתנהלות שלהם בסוגיה הזאת לא מספיק נכונה, ושהם הולכים לשנות מדיניות. אז איזשהו צעד ראשוני זה נגיד לא להיות מוכנים לדוקטרינה הזאת, שתמיד אני חייב לאזן משני הצדדים, לא משנה. טוב, מקווה שעניתי. נועה? היי, קודם כל תודה רבה לאייל, היה ממש מרתק, ותודה רבה ליוסי ולמכון על ההרחבה הזאת של המועמדות, שזה מאוד נדיב ומאוד שמחתי. אה, רציתי לשאול משהו קצת שהוא ממשיך את שאול. אה, כאילו, אני חושבת שנגיד, האנטיתזה לתפיסות ליברליות של חירות שלילית, אה, זה לאו דווקא הגל, זאת אומרת, אפשר לדבר על virtue ethics, אתיקה של מעלה טובה, שבפירוש יכולה לתמוך במעשים של התגייסות, זאת אומרת, לא רק בחירות שלילית כל כך רזה, ושמתייחסת לאנשים כמו מונדות מבודדות. ואני כן חושבת שאתה עלית כאן על משהו מאוד יפה, ושכן יש מקום להגל ייחודי, גם ביחס ל-virtue ethics, אבל את זה הייתי רוצה, אם אתה יכול טיפונת עוד קצת ללחוץ, זאת אומרת, לדבר על
על באמת משהו בתפיסה של הגל לא כנגד חירות שלילית, אלא פוזיטיבית, שדווקא זה יכול לפתוח לנו עוד איזה מחשבה על משבר האקלים למשל. תודה, נועה. אני חושב שזה לא טעות להגיד שהגל הוא בהרבה מובנים מאוד אריסטוטלי, והוא רוצה לחזור לדברים כמו virtue ethics, אבל עם הפנמה של המודרנה, עם הפנמה של קאנט, ולכן אני חושב, דרך אחת מובחנת מהעולם העתיק, היא להגיד שהתוקף של הנורמות החברתיות הוא לא מגיע רק מאיזושהי מסורת שנראית לנו טבעית, נכון? אצל אריסטו זה שעבדים הם עבדים, זה משהו בטבע שלהם, אז אצל הגל אין איזשהו טבע נתון מראש שהוא מכתיב לנו את ההתנהגות המוסרית, אלא הכל עובר תמיד את התהליך הזה של הבילדונג ועובר את התיווך של הצדקות תבוניות. כלומר, גם כשאני כבר חושב בצורה שהיא לא רק מרוכזת באינדיבידואל, אלא גם באיך אני פועל בתוך חברה מסוימת, אני נזהר לא לקבל את התכתיבים והנורמה של החברה באופן שהוא צייתני, כלומר גם הנורמות בסופו של דבר עומדות למבחן. האם עגל עצמו מספיק מפתח איך אנחנו בוחנים נורמות ואיך אנחנו יוצאים מזה? אני חושב שלא. הוא כן שם דגש על זה שאנחנו מבינים איך נורמות מפסיקות לעבוד כשצורת חיים כבר מתפרקת, כן? אני הזכרתי שאני מדבר על אנטיגונה, אז אנטיגונה זה דוגמה שמבחינתו ממחישה איך העולם העתיק כבר בעצם נכנס לאיזה קונפליקט שבו הוא לא יודע להפריד כמו שצריך בין הספירה של המשפחה והצווים הדתיים לספירה של חוקי המלך, ובמודרנה כן יש לנו כבר התגברות על מתחים כאלה דרך הפרדה של דת ומדינה, ולא נגיד ששואלים את הרב הראשי האם אפשר להטיס חזרה אזרחים במטוס בשבת. זה נגיד יהיה כבר אי תבונה וחוסר הפרדה כזאת. יוסי? אני רוצה לחזור לשאלה של למה הגל מכיוון אחר. ולנסות להסתכל על הגל בתור משהו שהוא לא רק אינדיבידואל. כי מצד אחד כששואלים מישהו שבא מתחום הפילוסופיה, למה אתה פונה דווקא על הוגה של העבר, כדי להגיע למסקנות נניח שאולי הן לא שונות רדיקלית משל נעמי אורסקס שלא הולכת להגל, אז אפשר לענות על זה כל מיני תשובות אפולוגטיות, אבל בסוף גם יש את המשיכה הטבעית לעסוק בפילוסוף חשוב מהסוג של הגל, וזה לא דורש הצדקה. אבל אני רוצה לשאול שאלות שנוגעות לבחירה בהגל, שיכולות להעיר עוד כל מיני היבטים של הטענה שלך. אחת מהן היא שבאמת אמרת את זה, דיברת במשפטים הראשונים על ההשפעה של הדמות של הגל, וגם על אלה שרואים את עצמם כהגליאנים מימין וכהגליאנים משמאל, וגם על אלה שכבר פשוט חושבים בתוך התבניות האלה בלי בכלל להכיר במקור. והדבר הזה נראה לי מאוד מאוד מרכזי, אבל הוא יכול להיות שהוא, אפרופו אחת מהנקודות שהעלית, מרכזי כבר לחיים שלו, לתקופת חייו. וזאת אומרת, לביוגרפיה, למעגל הראשון, וכאן זה נוגע למשל לעובדה שאדוארד גנץ הוא העורך של החיבור הזה, ואחרי מותו של הגל, של החיבורים שלו, של ההיסטוריה, של הפילוסופיה ושל הדת, ושאדוארד גנץ הוא
מרכזו של קונפליקט מאוד גדול סביב התבוניות של המדינה הפרוסית, סביב השאלה של חוק גנץ, של הצורך בהמרת דת כדי לקבל פרופסורה במשפטים, אה, וכאן עולה שאלה אחת לגבי התוספות המעניינות האלה, עד כמה הן גם מושפעות מגנץ ומהסיטואציה שהוא נמצא בתוכה. אבל זה גם מאיר עניין אחר, שלמעשה במשולש שהתייחסת אליו, של המשפחה, החברה האזרחית והמדינה, אנחנו נמצאים, כשאנחנו מסתכלים על המושגים האלה היום, לעומת השלב שבו הטרום ופוסט נפוליאוני של המדינה הפרוסית, שבו הגל חושב, אנחנו נמצאים בשינויים היסטוריים מפליגים. ביחס למחשבה שלנו על המדינה, למחשבה שלנו על חברה אזרחית, למחשבה שלנו על משפחה. כל הדברים האלה עברו מהפכות עצומות. ואז השאלה היא מה קורה כשאנחנו הולכים חזרה להגל ולמושגים הבסיסיים, עד כמה זה, מבחינה היסטורית, עד כמה יש כאן שינויים מפליגים. ואולי, אני לא יודע אם זה שייך, אבל נדמה לי שיש גם משהו בזה. אתה מזכיר בתזה את הספר של פיני פרגן על הטרגדיה בחיים האתיים, שכאילו נראה מאוד דומה מהרבה בחינות, עצם העניין של הטרגדיה, של הכישלון, כמשהו שמובנה לתוך החיים האתיים, שעליהם אתה דיברת בהרחבה, אבל הולך בדיוק לא אל התחומים של המשפט ושל החברה, אלא לאפיסטמולוגיה. כן, אל הרוח, אל הפנומנולוגיה של הרוח, אל הלוגיקה, ונראה לי שמבחינה הזאת, הבחירה שלך דווקא להתמקד במוסדות, בחברתי, בפוליטי, היא בחירה מאוד מאוד אמיצה ונכונה, אבל כמו שאמרתי, מכניסה את זה לתוך איזושהי לולאה היסטורית. כשאנחנו מסתכלים על היסטוריה מאוד מורכבת, סתם כדי לסיים את כל המהלך הזה, כשאדורנו ואורקהיימר כותבים את הדיאלקטיקה של הנאורות, הם טוענים טענות מאוד מאוד דומות לגבי אקולוגיה, והם לא מדברים על משבר האקלים, אבל הם מדברים בעצם על זה, בתור העניין של החירות והשיעבוד של הטבע, והיחס של האדם לאדם והאדם לטבע. הם לא עושים את זה מתוך מערך שאתה בונה של המושגים ההגליאנים, למרות שמן הסתם הם לא יכולים להשתחרר ממנו. זה בדיוק העניין של ההגליאניות לעומת הגל. טוב, תודה רבה, יוסי. אני אנסה לתפוס מדברים שאמרת. יש פה איזה מיקרופון דולק, אני לא יודע של מי. שומעים אותי? אוקיי. אז בגלל ש... טוב, נתחיל מהסוף. אני חושב שהדגש שלי לחשוב על משבר האקלים דווקא דרך המוסדות החברתיים, הוא עומד באיזשהו ניגוד שהוא יותר רחב מדיון בהגל, למחשבה אקולוגית שאומרת הפתרון למשבר האקלים צריך להיות למחוק את ההבדלים בינינו לבין בעלי חיים, או אפילו ברונו לטור יגיד שצריך להפוך את המושג הזה של סוכן פעולה לכזה שכולל נהרות וג'ירפות. ואז הרבה פעמים מדברים על משבר האקלים כמשבר ובמקביל מדברים על משבר האקלים כמשבר של האנתרופוקן, כלומר שיש כבר איזו תקופה גיאולוגית חדשה שנוצרת באשמת האדם. ומה שלי מפריע בכיוון הזה, זה שזה מצד אחד להגיד מי שאשם במשבר זה האדם באופן כללי, ואדורנו ואורקהיימר יגידו שהחטא נגד הטבע יתחיל עוד ביוון העתיקה, ב, ב, סליחה, עם המודל של אדיפוס, והכללות כאלה גסות, אני חושב שהן מקשות עלינו להתמודד עם בעיות קונקרטיות. אז זה, אני חושב, איזושהי אינטואיציה שאני מוצא בהגל שעוזרת לי
להתגבר על סוג כזה של חשיבה. אני עוד אעיר, רק בגלל שהזכרת את גנז היהודי, שעד שהוא לא התנצר לא נתנו לו ללמד באוניברסיטה, שאני חושב שהגל באופן מהותי חושב על החשיבות של להעניק זכויות אזרח ליהודים. זה לא משהו שנמצא רק בתוספות, זה בתוך סעיף 270 יש לו הערה שהוא הוסיף אותה, שבעצם לתת אמנציפציה ליהודים זה אבן הבוחן של מדינה מודרנית, לבחון את עצמה האם היא תופסת בצורה תבונית מה זו חירות. עכשיו רק לגבי הסוגיה שבעצם העולם נורא השתנה מאז הגל, ואיך שהוא חושב על חברה אזרחית זה שונה מאיך שאנחנו חושבים, אז אחד הפרשנים העכשוויים האחרים של הגל שנקרא סטיבן הולגייט, אז הוא למשל אומר, להגל נורא חשוב שהשוק הוא לא יהיה רק שוק חופשי אינדיבידואלי, אלא להחזיר איזשהו מוסד עתיק של קורפורציות, שבהם בני אדם עושים יחסי מסחר ומבינים את עצמם כמו בתוך איזה וזה נשמע קצת מיושן ומשונה שהגל חוזר לדבר כזה כמו גילדות, אבל הולגייט אומר לנו, מה שחשוב פה זה לא לחזור למוסד כמו שהוא היה פעם בעבר, אלא העיקרון הפילוסופי של הגל, שאומר שכבר היו בעולם מוסדות שמתגברים שעוזרים להתגבר על תפיסה צרכנית שהיא רק אינדיבידואלית, ובעצם יכול להיות שעל בסיס אותו עיקרון אנחנו יכולים לפתח מוסדות חדשים, שגם רלוונטיים להגבלת הצריכה המוגזמת שמאפיינת אותנו עכשיו בתקופה של משבר האקלים. מקווה שהייתי ברור עם ההערות האחרונות האלה. רק אגיד במילה, ראיתי בצ'אט ששאלו אותי האם אי תבונה קולקטיבית זה מונח של הגל, זה מונח שפיפין, רוברט פיפין, הפרשן של הגל, משתמש בו בשביל לחדד את הכיוון הזה שנמצא אצל הגל. משפט? שלום, תודה על ההרצאה. אני חייבת להודות שכמישהי שהיא לא פילוסופית ולא מבינה הרבה, בתחומים האלה, הצלחת להבהיר יפה את הדברים גם לאנשים לא מקצועיים. רציתי לשאול אותך, אולי זה משהו שאתה פשוט לא עוסק בו וזה גם לגיטימי, או שאני פספסתי, האם בעניין משבר האקלים או בעניינים אחרים דומים, האם כל הבחירות שלנו הן רק חייבות כאילו להיות תבוניות? כלומר, האם אנחנו כאינדיבידואלים וגם כחברה, לפעמים אנחנו רוצים לעשות משהו שבטווח הארוך אנחנו, לא בגלל שאנחנו מאמינים למחקרים שלא מבוססים על קטגוריות. לדוגמה, יכול להיות אדם שרוצה להשתמש בכלים חד פעמיים, כי לא מתחשק לו לשטוף כלים, למרות שהוא כן יודע שזה פוגע בסביבה. רציתי לשמוע מה דעתך גם על הרצון, על המוטיבציות שיש לאנשים שהן לא תבוניות, אבל הן נובעות משיקולים אחרים שלפעמים אולי כן חשובים ואולי לא חשובים, וגם על החירות לנהוג בצורה לא תבונית. גם בניהול חברה, כן, אם אנחנו מסתכלים על דמוקרטיה, האם לחברה אין זכות לבחור לנהוג בצורה לא תבונית כי יש ערכים אחרים שחשובים לה? כן, תודה רבה. אני אגיד ממש בקצרה, קודם כל אני לא עוסק בזה בצורה מאוד מפורשת, אבל נקודה אחת היא שאנחנו בשימוש הרגיל שלנו משתמשים במונח רציונליות,
בצורה שונה מאיך שהגל משתמש בה. כלומר, בדרך כלל אנחנו חושבים על רציונליות פשוט כהתאמה בין אמצעים לתכלית מסוימת, והרבה פעמים אנחנו חושבים על רציונליות כלכלית, על איך מישהו ממקסם את התועלות שלו, ואז יבואו כל מיני פסיכולוגים כלכליים שיגידו למה אנחנו בעצם לא רציונליים, וכל התחום הזה שייך למה שהגל מכנה שכל, ולא תבונה, כי הוא עוסק מבחינתו מצד אחד סוג שהוא חשיבה רציונלית, מצד שני הוא עדיין נורא מבוסס על הפשטות ולא על היכולת הזאת הייחודית לתבונה לחשוב איזשהו מארג שלם. עכשיו, יש דברים בחיים שלנו שהם לא תבונים. לא כל דבר בחיים שלנו צריך להיות מעוגן במוסדות של החיים האתיים. וגם הגל עצמו יגיד, בסדר, יש לנו בחירות שרירותיות בחיים. ואהבה מבחינתו זה משהו שהבסיס שלו, אתה לא יכול לתת לו הצדקה רציונלית, למה בחרת להתאהב. הוא יגיד, אני רוצה להגיד שיש מדרג של חירות. בסדר, יש חירות בסיסית שהיא רק חופש בחירה, שאני לא בדיוק מסביר מה הרציונל שלו, אבל בנושאים פוליטיים יותר חשובים, אני כן רוצה שיהיה לי יכולת להחליט בצורה תבונית ולהצדיק למה אני עושה כך ולא אחרת, ומה שגורם לזה להיות תבוני מבחינת הגל, זה המחויבות לאידאה של החירות, למחויבות לנסות להגשים בצורה ממשית יותר חופש. כלומר, סתם החלטה שרירותית לזהם, ניחא באיזה מרחב פרטי, אבל מה שחשוב זה ההשלכה של זה בהקשר של מוסד יותר כללי. נגיד רק עוד במילה, הרבה פעמים גרינווש עובד על זה שאנחנו חושבים על עצמנו כאיזשהו פרט מבודד, שעושה איזושהי פעולה אחת ספציפית כמו כן או לא ימחזר עכשיו בקבוקים. וזה עובד עלינו שאנחנו אומרים, אוקיי, עכשיו אני בסדר או אני לא בסדר, במקום לחשוב על זה שהבעיה של משבר אקלים מחייבת איזשהו פתרון בסקאלה הרבה יותר רחבה. וזה סוג הדברים שניסיתי לחדד עם החשיבות של החיים האלה. מנחם? תודה רבה. תודה רבה אייל. קודם כל שאפו על עבודת מאסטר בעלת מעוף ועומק ורוחב יריעה ורהיטות ודרגה של בירור. לפחות על פי ניסיוני זה נדיר ומאוד מאוד יפה. ואולי טיפה בניגוד ליוסי, אני חושב שהחזרה אל הגל היא מאוד במקומה היום, והיא מאוד טיימלי, כמו שאומרים באנגלית, בגלל הריאביליטציה שלו בפילוסופיה הכללית, בחבורה שפיפין מצוי בה, ברנדום ומקדאול וכן הלאה, יש מגמה נאו-הגליאנית, שהיא מאוד מאוד חשובה, בין השאר, וזה חוזר אל הנגדה שלך, משום שהוא משום שבניגוד לאוטיזם, אם אפשר לקרוא לו כך, של שתי הביקורות הראשונות של קאנט, יש תבוני שבעצם מנהל את הדיאלוג כולו, הן המוסרי והן האפיסטמי עם עצמו. והגל בפנומנולוגיה שלא הכרת, לא הזכרת, מכניס את הפרט הקנטיאני, אם אפשר לקרוא לו ככה, לתוך הקשר חברתי רחב. עכשיו, אני רוצה להתעלות במשפט אחד שפתחת בו, וזה שהמטרה שלך היא לחלץ את המימד הביקורתי
השלילי, הביקורתי בהגל. ואני חושב שבכל ההוגים שהזכרתי, זה עניין לשיחה יותר ארוכה, יש משהו שהוא חסר בהליכה שלהם חזרה אל הגל, וזה המימד הדיאלוגי של המשא ומתן של אדם עם זולתו. ומה שהם מחלצים מהגל זה mutual recognition, זה דבר שאדם לא יכול לעשות לעצמו, זה להעניק לעצמו או להכיר באחריות ולהעניק לעצמו את הסמכות וכן הלאה. אבל המימד הביקורתי הדיאלוגי של שאתה מחלץ מהגל, כן? הוא הוא סם החיים של המשא ומתן שלנו עם אחרים, משום שהזולת יכול לתת לנו עוד דבר שאנחנו לא יכולים לתת לעצמנו, וזו פרספקטיבה אחרת. עכשיו, אני לא מדבר על דיונים משותקים על ידי קיצונים משני הצדדים, אבל המימד הדיאלוגי, שאני חושב שהוא חשוב ביותר לנושאים שאתה עוסק בהם במישור הפוליטי, החברתי הרחב, ושל סוג של ערך של זולתיות והחירות, שהגל כל כך טורח עליו בפנומנולוגיה, אבל מבלי להזכיר במפורש את המימד הדיאלוגי, לפחות עוד כמה שנים מכיר. האם החייאת המימד הביקורתי, או המהלך הזה שאתה עושה, כשאתה מרחיב אותו, או מעתיק אותו מהמשפט חזרה אל הפנומנולוגיה של הרוח, האם זה עושה את העבודה הזאת? אני לא בטוח לגבי הנקודה האחרונה, אם אתה יכול לחדד אותה. האם הסיפור של, כן, האדון והעבד, כן, ההזקקות ההדדית הזאת, שבקריאות החדשות של הגל, זה מצטמצם ל-mutual recognition, ושזה הדבק החברתי, בזה מצטמצמת ההזקקות שלנו לזולת. אם אתה מכניס למיקס הזה של אדם בתוך חברה, לא בתוך מוסד, אוקיי? אלא במשא ומתן עם הזולת, את המימד הביקורתי שאתה מדבר עליו, שהוא ביסוד הדיאלוג. הראית מה שזה עושה בפילוסופיה של המשפט, השאלה מה זה עושה בפנומנולוגיה. אני לא בטוח שאני יודע לענות על זה, אבל אם אני לוחד משהו ממה שאתה אומר, שבאמת לפעמים יש קריאה של הפילוסופיה של המשפט, שהיא איזושהי הרחבה של הדינמיקה, של הדיאלקטיקה של האדון והעבד, כשאז ההכרה ההדדית היא בעצם בתיווך הזה של המוסדות של החברה, ובאמת הרבה פעמים זה נשאר קצת יבש, זה נשאר אני אינדיבידואל ויש עוד אינדיבידואל, ואז הוא מכיר בי ואני מכיר בו, וככה אני דואג לכבוד וכולי. מה שאני חושב שמהותי אצל הגל, הוא שהרבה פעמים הוא מתאר קונפליקטים שנשארים בלתי פתורים, ואנחנו חיים עם זה שהקונפליקטים הם לא פתורים. כלומר, גם אם במקרה שהדגמתי עם החיסונים, אנחנו כן נמצאים עם משהו שיש לנו דרך תבונית להגיד מה רלוונטי בו, לפעמים אצל הגל זה צריך יהיה להישאר רק הגבול של התחום הדיון שבו אנחנו מבינים איזה מתחים יש לנו בין סוגים שונים של אנשים בחברה, והגל לא רוצה להציע לנו את הפתרון באופן חד משמעי. עוד דבר אחד אני אגיד, שבתזה אני גם מתייחס
למומנט שהגל מתאר אותו בפמינולוגיה שנקרא הנפש היפה. ובהערת אגב הוא מזכיר בפילוסופיה של המשפט שיש לה גם ביטוי חברתי קונקרטי. טוב, זה יהיה קצת מסובך יותר מדי על רגל אחת, אבל זה בעצם הכיוון, רק ארמוז למי שמכיר, זה בעצם הכיוון שהזכרתי שאני לוקח מהדיון שלו בהמלט, של מודל של נפש יפה. זה יהיה מישהו שיש לו איזושהי, בניגוד לאיך שבדרך כלל מפרשים את המלט כמישהו שכל הזמן הססן ולא יודע להחליט, הגל אומר, המלט הוא דווקא יש לו איזו ודאות נורא פנימית בלב שלו, אבל הוא לא יכול להוציא את זה לפועל. ואז השאלה היא איך בחברה יש לנו מקרים שלאנשים יש איזושהי ודאות נורא פנימית לגבי עצמם, אבל זה כבר מנותק מאיך שדברים מתנהלים בחיים האמיתיים. פיפין מזכיר דוגמה כזאת שהרבה פעמים בבחירות אמריקאיות, מערכות בחירות אמריקאיות, אנשים אמרו לעצמם, אני כל כך נאמן לערכים התיאוריים של המפלגה הדמוקרטית, ולכן אני לא מצביע לאיזשהו מועמד או מועמדת שאני לא חושב שהם מספיק דמוקרטיים, ואז מקבלים את המועמד הרפובליקני. כלומר, זה סוג הדינמיקות שאפשר ליצור בין הפנומנולוגיה לפילוסופיה של המשפט. אני פחות יודע עכשיו על המקום להגיד מהפילוסופיה של המשפט חזרה לפנומנולוגיה. אבל זה שווה עוד מחשבה, ותודה. תובל? היי, אז ממש תודה, זה באמת היה מאיר עיניים, ואני אצטרף לשבל שאני, כלומר, הארת את עיניי, אני לא מכירה את הגל, וגם זה נשמע שיש עוד הרבה סוגיות חשובות ורלוונטיות שהצלחת ככה דרך הדוגמאות להכניס. אני רציתי לשאול, כי הזכרת גם בסוף שזה גם איזה מוטיבציה, שזה איזה משהו כאילו מרכזי, השיח של האנתרופוקן, של האדם המופשט, לא במונח ההגליאני, אלא, כן, מה שאני מכירה. ורציתי לשאול איפה כוח נכנס בתוך הסיפור הזה, איפה ההבדלים בין הפרטים, כלומר, לא ההבדלים, כלומר, ההבדלים הפוליטיים, כאילו, בוא נגיד, וגם בין חברות שונות, והאם בעצם הסיפור הזה של האי תבונה הקולקטיבית, האם הוא יכול לעזור לנו להסביר, להבין, לחשוב על גם תופעות, כלומר, שביקורת על האנתרופוקן לצורך העניין, מבקרת האם אנחנו יכולות להתייחס גם לא יודעת, מדיניות והתנהלות של מדינות בדרום הגלובלי, באותו אופן שנשפוט מדינות בצפון הגלובלי, כאילו איך זה, כן, מקווה שזה יעבור. כן, תודה רבה, תודה. אני אענה תשובה שאני מקווה שהיא לא מתחכמת מדי. בעצם אם אנחנו, כמו שמנחם אמר, נאו-הגליאנים, אז אנחנו לא חוזרים להגל כפי שהוא, אלא כמו שיש לנו נאו-פלטוניסטים ונאו-קנטיאנים, אנחנו כבר מפנימים פילוסופיות שבאו אחרי ההוגה שאחריו אנחנו מוסיפים את הנאו. כלומר, גם אם אני עכשיו, אני או מישהו אחר שחוזר להגל, אני לא רק חוזר להגל, כבר ברור שיש מרקס בעולם, כבר ברור שיש פוקו, והשאלה היא איך אנחנו חושבים על הגל, יחד עם נגיד מושג של כוח אצל פוקו. אני לא נותן תשובה עכשיו, אני רק אומר שבעצם מה שאולי לא הדגשתי מספיק, זה שאני חתרתי לא רק לחזור להגל ולקבל אותו, אלא גם ללכת עם העקרונות של הגל מעבר למה שהגל עצמו אמר או חשב. ודוגמת מפתח זה נגיד היחס המחפיר שלו לנשים, שהיה גרוע אפילו בהשוואה לתקופתו, שנגיד הוא מעיר שאישה לא יכולה להיות ראשת ממשלה, כי נשים הן לא תבוניות, הן יותר דומות לצמח, אוקיי? אבל, ועוד נקודה נגיד שפיפין מחדד יפה, בגלל
שההתפתחות של הרוח ממשיכה ויש לנו דרך יותר תבונית לתפוס מה זה חירות, היום אנחנו נגיד שזו טענה שהיא לא תבונית. כלומר, יש לנו מוסדות שמאפשרים לנו לתפוס בצורה יותר אוניברסלית את החירות של בני האדם שחוצה מגדרים, כן? לא שזה כבר יתממש באופן מושלם, אבל לפחות יש לנו את היכולת לתפוס טוב יותר למה זה לא רציונלי להגיד טענה כזאת כמו של הגל. אני מקווה שעניתי. אני רציתי גם לדחוק אותך לכיוון יותר מרקסיסטי, אבל נגמר לנו הזמן. אז תודה רבה לאייל על הרצאה מרתקת ועל עבודה יפה. ו... ואנחנו עכשיו מסיימים את הסדרה הזאת של הסמינר המחקר, ואני מאחל לכם חופשה נעימה, ובתפילה מאוד גדולה שכל האלימות האיומה שמתרחשת סביבנו תיפסק בקרוב, שיחזרו החטופים, שהמלחמה תיגמר גם בעזה וגם באיראן, ושנחשוב קצת אחרת על הסביבה הקרובה אלינו. תודה רבה לכם. תודה רבה.